אלן, אני אל שטרן, יועצת לפיתוח עסקי. הצטרפתי לסקסס סנטר לפני שבועיים בערך, בראשון לשביעי, 10 ימים. אני רוצה להגיד לכם, אני לא מגיעה כל יום, משהו כמו 5 ימים. כל פעם שאני מגיעה לסקסס סנטר, אני סוגרת עסקה. סתם רציתי שתדעו. שווה, מעניין, היו לי המון חששות, והן הולכות ו... they fade away, הן נעלמות. שיהיה בהצלחה, תודה רבה.